אנחנו רוצים להציע פרויקט שנקרא Village Eco Center. בעצם מרכז קהילתי לכפר באפריקה, שיענה על צרכים בסיסיים של הכפר. הבעיה שאנחנו רוצים לפתור היא שהיום בכפר הבסיסי יש מחסור במים, יש מחסור בעצים לבעירה. האישה הממוצעת האפריקאית צריכה ללכת 3 שעות הלוך, 3 שעות חזור על מנת לאסוף במקרה הטוב בין 10 ל-20 ליטר מים. אותו דבר עם ליקוט חומרי בעירה, וכל זה יוצר בעיה מאוד קשה לאנשי הכפר בזה שהם לא יכולים להתפתח, לא יכולים להשתמש בזמן שלהם לדברים אחרים, וכמובן מחסור מאוד גדול. אם אנחנו מוצאים פתרון של מרכז אקולוגי לכפר, שבו אנחנו נשים באר עם משאבה סולרית, שממנו האנשים יוכלו לאסוף את המים שלהם. מסביב בקצות המרכז אנחנו נשים תנור סולרי לבישול ואולי לצרכים אחרים. נשתמש באותו מתקן סולרי גם לתאורה בשעות הלילה, שאולי ילד יוכל לקרוא, לעשות שיעורי בית, ונוסיף להם מתקן של הטענת טלפונים. במקום שיצטרכו ללכת 2-3 ימים לכפר אחר, הם יוכלו לעשות את זה בעיירה שלהם. אז בעצם אנחנו יכולים לתת מענה במרכז אחד להרבה בעיות, ולעזור לאוכלוסייה בעצם ליהנות מהחיים, להתפתח ולמצות את עצמה בצורה יותר טובה. כמובן שמאוד חשוב להוסיף לקונספט הטכנולוגי הזה גם מודל עסקי ומודל או מודל כלכלי לצידו ומודל חברתי לצידו. מאוד חשוב לנו שהכפר הזה יהיה בר קיימא לאורך זמן, ולכן נצטרך למצוא איזשהו מודל של גבייה מסוים על מנת שנוכל לתחזק את המרכז, שמירה 24 שעות, מישהו שיהיה אחראי על ניהול המקום, ואולי לא מישהו, אולי יותר נכון קבוצה של אנשים, איזשהו water committee כזה או אחר. חשוב לנהל את זה במודלים חברתיים על מנת שהאוכלוסייה תבין שהם שותפים לעניין, הם ביחד איתם אנחנו נגדיר מה הבעיות של הכפר, איזה בעיות צריך לפתור ואיך לפתור את זה.